בפרשת ציצית. כל הנושא הזה של ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. לא ללכת אחרי הלב שלך. הלב שלך, רגע, אם הלב שלי עכשיו מלהיב אותי לקנות כל יום קוקה קולה, אז אני אקנה קוקה קולה? לא בהכרח שזה נכון, נכון? מה שאתה רואה ומה שאתה מרגיש כביכול, הלב שלך מושך אותך, אל תלך לשם אם אתה יודע שזה לא נכון. שלום לכם, בעקבות כל הנושא הזה של הציציות שאנחנו רואים שנכנס די חזק בשנים האחרונות, בואו אני רוצה ללמוד איתכם ביחד מה זה ציצית בכלל. קודם כל נתחיל בסיפור, בואו קצת סיפור, לא תמיד נעים לשמוע אותו, אבל זה סיפור מרתק. כל פעם מחדש אני חוזר אליו. מסכת מנחות דף מד, דף דם בעצם, עמוד א', מעשה באדם אחד שהיה זהיר במצוות ציצית. הוא היה זהיר, עושה ציציות כמו שצריך. שמע שיש זונה בקרחי הים, שנוטלת 400 זהובים בשכרה, 400 זהובים. שיגר ל400 זהובים, וקבע לה זמן. מתי הוא מגיע? כשהגיע זמנו, בא וישב על הפתח. נכנסה שפחתה של אותה זונה, ואמרה לה, אותו אדם ששיגר לך 400 זהובים, בא וישב על הפתח. אמרה היא, ייכנס, נכנס, הציע לו 7 מיטות, 7 מיטות, 6 של כסף ו1 של זהב. ובין כל אחת ואחת סולם של כסף ועליונה של זהב. הכינה לו את כל התשתית, מה שנקרא, בשביל להגיע לחטא. וכו' וכו'. ואז ברגע האמת, מה שנקרא, באו 4 ציציותיו וטפחו לו על פניו. נשמט וישב לו על גבי קרקע. עזב את החטא. זה מה שהזכיר לו, הציצית הזכיר לו. יש כאן עוד המשך לסיפור, אולי בהמשך נוכל לספר את ההמשך. אבל הנקודה של ציצית היא נקודה של זיכרון. הציצית מזכירה לאדם, וזכרתם את כל מצוותיי, כמו שכתוב בפסוק של פרשת ציצית. הציצית מזכירה לאדם. אם הציצית הופכת להיות משהו אופנתי בלבד, אז העיקר חסר מן הספר. זה כמו שעכשיו אני הולך ולוקח לעצמי משהו, שהוא לא באמת נותן לי את האפקט שהוא אמור לתת. זה נחמד, זה יפה, אבל זה לא באמת מה שאמור לשאוב מהציצית. וזכרתם את כל מצוותיי. בואו נמשיך את הסיפור. אז היא ראתה שהוא לא רוצה, זהו, ירד לו כבר העניין, טפחו לו הציציות על הפרצוף, נזכר מי הוא, נזכר מה נכון, מה לא נכון, מה עיקר, מה תפל. היא אמרה לו, גפה של רומי, שאיני מניחתך עד שתאמר לי, מה מום ראית בי? מה, ראית בי משהו מום? בגלל זה אתה לא רוצה להיות איתי? אז אמר לה העבודה, הוא נשבע לה, העבודה זה לשון שבועה, שלא ראיתי אישה יפה כמותך, אלא מצווה אחת ציוונו השם אלוקינו וציצית שמה. בכתיב בה, אני השם אלוקיכם. 2 פעמים כתוב. אני הוא שעתיד להיפרע, ואני הוא שעתיד לשלם שכר. יש שכר ועונש, אין הפקרות. זה בעצם אני השם אלוקיכם שבפרשת ציצית. אני השם אלוקיכם, יש שכר, יש עונש. גם אם אנחנו לא תמיד מבינים את זה, כן? כי הנה, תמיד אנחנו רואים הרי כלפי חוץ. הנה, האדם עושה מה שהוא רוצה, וטוב לו, יש לו כסף, הכל, אהבה, חיים, משפחה. מה רע לו? לא. בינינו עכשיו, אתם לא מכירים באמת מישהו לעומק. חוץ מאת עצמכם, אולי את הילדים שלכם, אולי את הבת זוג, את הבן זוג, אולי את ההורים, יכול להיות. אבל להכיר לעומק סיפורים, זה לא לפי מה שאדם מספר לעצמו, או שהוא מציג בפנינו, כל שכן לא היום ברשתות החברתיות וכל זה, או בעיתון, או בטלוויזיה. זאת הצוגה, זה פרסונה, זה יפה, זה אומר שיש לו כסף נגיד. אבל בואו, לא הייתם רוצים כסף, הייתם רוצים את ההרגשה שיש למישהו שיש לו כסף. אנחנו פשוט מדמיינים שאם יהיה לנו כסף, אנחנו נהיה שמחים יותר, כי בטח באותה שנייה שנכנס לכסף לחשבון, אנחנו מתחילים לפזר, לקנות את הטסלה, לקנות את הקורקינט, אני רוצה קורקינט, לקנות את כל מיני חלומות של חופשות ודברים מדהימים שאנחנו מפנטזים עליהם כל הזמן. מדמיינים, רואים רק אצל אחרים. אבל אוקיי, מתישהו ממצים, נכון? כמו כל דבר. תביא לילד כל יום חבילה של סוכרת גומי. גם אם אף פעם הוא לא אכל אותם, אחרי כמה חודשים, אולי שבועות, אולי ימים, נמאס לו כבר, הוא מחפש את הריגוש הבא. ודווקא שיש לך הרבה כסף, אם תחשבו על זה לעומק, זה טריקי, כי אין לך לאן לשאוף. הכל נגיש. הרי כל הכיף שלנו זה שאנחנו עובדים קשה,
קונים שווארמה. וואו, אכלתי שווארמה היום. הלכתי למסעדה, השקעתי 100 שקל. יש כאלה אמרו לי יותר. 300 שקל. יותר? הלכתי לחופשה, שמתי 5,000 שקל, 20,000 שקל על חופשה, נהניתי, קניתי אוטו. אתה מרגיש, עבדת, זה נקרא נעמה דקיסופה, לחם של בושה. כשאתה בעצם עושה משהו, ואתה מרגיש, הנה, בסדר, יש לי את זה בלי להתאמץ. זה לא כיף, זה ממש ממש לא כיף. אם אתם רוצים לבדוק את זה, תנסו את זה. כמו הסיפור הבא. אחד התלונן, הוא אמר, תשמע, רב, הוא לא יודע, אולי כומר, יכול להיות שזה כומר היה, אני לא יודע, אבל הסיפור זה המשל. הוא בא למישהו, חכם, אמר לו, תקשיב, קשה לי לעבוד, כל הדבר הזה, וואו, הראש מסתחרר. תן לי מנוחה, אני רוצה בכיף, משהו שיהיה שגרתי בכיף. ואני צריך את המאמץ הזה. מה קורה? מה קורה בחיים האלה? ואז הוא אומר לו, תקשיב, אין לי בעיה, כמה אתה מקבל היום? הוא אומר לו, תקשיב, אני מקבל כל יום 500 שקל נגיד. דוגמה אני נותן. אמר לו, אין בעיה, אני בן אדם עשיר וחכם, אני מוכן שתעבוד אצלי. מה לעשות? תבוא, כל יום תבוא, שב פה על הכיסא, אל תעשה כלום. ככה תסתכל על הציפורים, 500 שקל אתה מקבל. 8 שעות אתה עובד, 8 שעות 500 שקל. טוב, יום אחד מתלהב, וואנה, ישבתי שראיתי את הציפורים 500 שקל. מגניב. עוד יום, 1,000 שקל, 1,500, 2,000. אחרי 5 ימים, 3 ימים, לא זוכר בדיוק מה המשל אומר, הבן אדם הזה התחנן לחזור לעבודה שלו, כי כמה שהעבודה קשה, היא בסוף נותנת לך גם סיפוק, ויש איזה איזון מסוים שאנשים לא לוקחים את זה בחשבון. בכל מקרה, בואו נחזור אלינו לציבת ציצית. אני השם אלוקיכם, ככה נאמר בפרשת ציצית, זה מזכיר לך שיש שכר ויש עונש ואין הפקרות. עכשיו, גם אם נדמה לך שיש הפקרות, תסתכל עם עצמך אם אין הפקרות או לא, ותבדוק את זה. אתה עושה מעשה טוב, אתה מרגיש טוב יותר, קודם כל להרגשה, עזוב את הכסף. אם אתה מחפש להיות שלילי, תמיד אתה תמצא את זה. אתה תגיד, הנה, הצלתי מת מתביעה, והנה יש לי פאנצ'ר באוטו, מה עושים עכשיו? איך זה יכול להיות? כי מי שמחפש תמיד להסתכל בקטע של החיים שלי הם סבל, אז הוא יסתכל על זה ככה. ומי שמסתכל על החיים שלי כאילו מזינים, הטוב מזין את הטוב, אז הוא יצליח. זה אימון קשוח מאוד, אני לא אומר שלא. אבל יש דרך, ואם אתם תסתכלו, אתם תבינו שיש שכר ועונש, כן? אתם לצורך העניין מכירים את זה, שיש אנשים שהם פושעים או עבריינים, או אנשים רעים כביכול, שידוע שהם רעים לכולם, כן? לא בטלוויזיה. ונגיד, אסור רע למישהו, ואתה רואה, אין להם ברכה. אתה מסתכל, אתה רואה, בונה, הבן אדם לא שמח. הבן אדם, אין לו את המשהו החיוני הזה של החיות שיש לילד, שיש לאנשים שהם באמת טובים. זה לא רק החיוך על הפנים, זה כל האנרגיה הזאת החיובית, שקשה אפילו להגדיר אותה במילים. יש להם איזה מרמור, משהו, ואתה אומר, רבק, כאילו, אתה ממורמר. אבל ככה זה, כשאתה עושה מעשים טובים, אתה מרגיש טוב יותר, במובן הפשוט ביותר. כשאתה עושה מעשים לא טובים, משהו בפנים, קשה לך. עכשיו, כל אחד בדרגה שלו, ויש גם קהות חושים. אם אתה כל יום מעליב זקנים, כן, במקום לחצות איתם את הכביש, סתם נתתי דוגמה. אז ברור שבפעם הראשונה אתה תרגיש לא נעים, מה, אתה לא רגיל לסטנדרטים האלה, להעליב זקנים במקום לחצות איתם את הכביש? לא ייתכן. בפעם השנייה אתה תרגיש עוד יותר, כאילו, פחות. מתישהו, אם ישלמו לך על זה כסף ואתה תרוויח מזה משהו, אתה תספר לעצמך שזה הג'וב שלך, זה הפרנסה שלך, והכל טוב, מה קרה? אז העלבתי את הזקן, גם ככה הוא לא שומע, גם ככה הוא לא שם לב, גם ככה הוא לא נעלב. כן, מה שהוא יעלב, אתה מתחיל לספר לעצמך סיפורים. הלו, אתה מקבל כסף על להעליב זקן, במקום להעביר אותו בכביש. אדם מספר לעצמו סיפורים, לכן צריך לשמור, שלא להיות בקהות חושים. ובדרך שאדם רוצה ללך, בה מוליכים אותו. אתה רוצה ללכת בדרך מסוימת, ילכו איתך, הכל בסדר. אתה רוצה הפקרות, תיתנו לך את ההפקרות כביכול, הכל בסדר. אבל בסופו של דבר, מדי פעם תגיע אליך התראה והאפשרות לעשות דרך חדשה בחיים. ואתה תופס את ההזדמנות או לא תופס אותה, זו בחירה רק שלך, כי בסוף יש בחירה חופשית לכל אחד. זה הכל. עכשיו אנחנו ממשיכים עם הציצית פה, מסכת מנחות, פרק התחלת, פרק מדהים, באמצע מסכת מנחות פתאום פרק התחלת, על ציצית, מעניין. אז הוא נזכר, הבחור פה בסיפור נזכר בציצית, ועזב את הזונה. ואז מה קרה לו? אמרה לו, איני מניחתך, אני לא מניחה אותך עד שתאמר לי מה שמך ומה שמרך, מה שמרמך, רצתה את כל הפרטים, מה שנקרא. עכשיו, הוא לא יודע מה עבר עליו, נתן לו את הפרטים. אוקיי.
היא עמדה וכתבה את כל נכסיה, נדרה את כל נכסיה לשלושה חלקים. חלק אחד לעניים, חלק אחד למלכות, לשלטונות נתנה. היא כנראה הייתה פטריוטית. חלק שלישי הלכה, כן, באה לרב שלו, של אותו בן אדם שכמעט חטא איתה, באה לבית מדרשו של רבי חייא, זה היה הרב שלו, אמרה לו, רבי, צווה עליי ויעשו גיורת, רצתה להתגייר. אמרה לו, בטח רצית, אחד מהתלמידים, למה את פתאום רוצה להתגייר? סיפרה לו את כל הסיפור הזה, והיא באמת, המצאות והמיטות שהציעה לו אז, בחטא, הציעה לו, הפכה להיות אשתו בסופו של דבר, אותה בחורה היפהפייה, שהוא כמעט חטא איתה. וחיו באושר, לא כתוב כאן, אבל הבנתם את הכיוון. העולם מתגלגל, וצריך לקחת את החיים בקלות, ולהתאמץ. זה לא בעיה להתאמץ. פעם אחת אנחנו מתאמצים, אנחנו לומדים פעם הבאה כבר להתאמץ בכיף יותר. פעם שלישית עוד יותר בכיף. תמיד יש אתגרים. אתה בוחר אבל את האתגרים שלך. כמו שהבחור פה בחר את האתגר שלו, הציצית הזכירה לו מי הוא, כי הציצית בסופו של דבר זה, מה כתוב בפרשת ציצית? כל הנושא הזה של ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. לא ללכת אחרי הלב שלך. הלב שלך, רגע, אם הלב שלי עכשיו מלהיב אותי לקנות כל יום קוקה קולה, אז אני אקנה קוקה קולה? לא בהכרח שזה נכון, נכון? מה זה ללכת אחרי הלב שלך? זה סוגיה שאולי יום אחד נדבר עליה, אבל הפרשה של ציצית נסכם בזה, זה ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. מה שאתה רואה ומה שאתה מרגיש כביכול, הלב שלך מושך אותך, אל תלך לשם אם אתה יודע שזה לא נכון. זה הכל. עכשיו, אחד יגיד לי, שמע, אבל אני רואה ומרגיש, אז אל תסתכל, אל תכניס את עצמך לעין רואה והלב חומד, אם אני לא רואה משהו. עכשיו, אני לא רוצה את המצלמה הזאת, כי לא ראיתי אותה. הבנתם את הקטע. זה כל הסיפור. אולי בשבוע הבא, אולי קצת אחרי זה, אני לא יודע בדיוק, קצת יש עומס של דברים, נדבר על עוד נושאים. כל פעם שיעור קצר במשהו יחד איתכם. דיברנו היום על ציצית. ואולי יש לנו עוד מה לדבר על ציצית, אולי על תפילין, אולי על מזוזה, יש פה גם במסכת מנחות פתאום, כל מיני נושאים כאלה, מאוד מרתקים, סיפורים, דברים, לימודים, דרשות, יאללה. תעקבו אחרי הערוץ, שיהיה לכם רק טוב, ולכל עם ישראל. ונאמר אמן. לא אומרים אמן. להתראות.